היי, מה שלומכם? אני בסדר גמור, חזרתי מלונדון, עיר מדהימה, היה ממש כיף. באמת עיר שהתפתחה מאוד בשנים האחרונות, ופשוט היה כיף להיות שם. גם מוזיאונים וגם מצגות תיאטרון, ועיר נהדרת. זהו, אבל אני רציתי לספר לכם שאני מחלקת את החיים שלי הפיננסיים, לא האחרים, אבל את החיים הפיננסיים אני מחלקת ללפני מיכל לבנה ואחרי מיכל לבנה. כי עד אז חשבתי שאני פועלת נכון, קניתי הכל בכרטיס אשראי, קניתי כל מה שבמבצע, באמת שמרתי כסף בפק"ם, תוכניות חיסכון, עשיתי כל מיני דברים וחשבתי שאני עושה בסדר. ואחרי שפגשתי את מיכל והשתתפתי בקורס שלה, הבנתי שכל מה שעשיתי עכשיו היה פשוט לא נכון, כי לקנות במבצע זה הרבה יותר יקר. לא סתם, אתמול עשיתי סדר ומצאתי בארון בחדר אמבטיה 3 בקבוקים ענקיים של מרכך כביסה משנת 2002, וכמובן זרקתי אותם לפח. קניתי אותם במבצע ולא זכרתי, וככה קניתי עוד ועוד, ויש לי איזה 8 מרככים בארון, כי כולם היו במבצע. וכשחושבים על זה, בכל אחד מהם יש חומר ל30 כביסות, אז לא צריך לקנות כל חודש. וככה אתה מגלה שאתה עושה המון טעויות מתוך המקום של המבצעים ושל הרצון לחסוך, ומיכל מלמדת איך לפעול נכון. גם לגבי שוק ההון, במקום לשים כסף בפריזר, כמו שהיא אומרת, יש אפשרות ללמוד איך לשים כסף באג"ח מדינה, שייתן לך כל פעם בשנה כסף לתזרים המזומנים. ועוד דברים שפעם נשמע כמו מילים גדולות ולא ברורות, והיום זה נשמע מאוד פשוט. מיכל גם מעבירה את זה בגובה העיניים, בשפה פשוטה וברורה, וממש מעניין, כי זה נוגע בכל נושא מתחום החיים. ואני שאלתי, למה לא מלמדים את זה בבית ספר? למה לא נותנים את הכלים החשובים האלה לאנשים צעירים, מגיל צעיר, כדי שידעו איך לנהל את עצמם? אז אף פעם לא מאוחר, ואם אני עשיתי את זה עכשיו, גם אתם יכולים. אז בהצלחה.